שלום וברכה. בסרטון הזה אנחנו נדבר על עסקה והיתר עסקה, בעצם נבין איך אנחנו מתמודדים היום, במציאות של היום, עם הנושא של איסור הריבית, שהדרך העיקרית והנפוצה היא דרך היתר עסקה. כדי להבין את היתר עסקה צריך לחזור ולהבין את הרעיון ואת המהות של איסור הריבית. באיסור ריבית ראינו שהתורה לא אסרה רווחי הון, ולכן מותר לעשות מסחר ולהרוויח ממנו, מותר להשכיר חפצים ולהרוויח מהם, ומה שיותר נוגע לעניין שלנו, יש אפשרות שאדם שיש לו הון, שימסור את ההון שלו ליזם, לבית השקעות, זה בשפה של היום. בעבר זה היה לתת קרקע להריס כדי שהוא יעבוד ויתחלקו בפירות, או לתת את ההון לאדם שיתעסק בהון ויתחלקו בו למחצית שכר, יתחלקו ברווחים חצי חצי, והדבר הזה מותר לכתחילה. אז דבר אחד אנחנו רואים שהתורה לא אסרה איסור גורף באיסור ריבית, אלא נתנה חלופה שמותרת לכתחילה. איסור ריבית בתורה מתייחס לנושא של הלוואה, כאשר ההנחה היא שההלוואה היא לעני, ובעצם התורה אומרת לנו, אם כסף תלווה את עמי את עני עמך, אז אל תשימו עליו נשך. ויש את זה בצורה דומה בספר ויקרא, וכי עמוך אחיך עמדת ידו וחזקת בו, שים לב שאל תיקח מאיתו נשך כדי שבחי אחיך עמך. זאת הסיטואציה שכלפי התורה התכוונה כשהיא אסרה את איסור הריבית. עכשיו, למרות שהתורה אומרת במפורש שאיסור הריבית הוא מיועד עבור סיטואציה של עני שזקוק לעזרה באמצעות הלוואה, איסור ריבית הוא איסור שלא מבחין בין עני לבין עשיר. איסור ריבית חל גם בהלוואה לעשיר, כך פוסק הרימה בסימן קס"ח, וחכמים אומרים במסכת שבת שגם כאשר יש לנו אדם עני שזקוק לעזרה ואנחנו עוזרים לו באמצעות זה שנותנים לו כסף להשקעה כדי שבעל הכסף והעני יתחלקו ברווחים, מקיימים בזה מצוות הצדקה במעלה הכי גדולה שלה. זאת אומרת, החלוקה היא לא בין עני לעשיר בפועל, אלא בין הלוואה שהתורה רואה אותה ככלי לעזרה למצבים של מצוקה כלכלית, לבין מצבים רגילים שבהם מערכת היחסים בין אנשים יכולה להיות הוגנת יותר, וכאשר בעל ההון נותן את הונו למישהו אחר, אז הוא עושה את זה בצורה כזאת שהוא גם שותף בסיכון להפסד. עכשיו, האופן שבו היתר עסקה מתפתח במהלך הדורות הוא בצורה הזאת. אצל חז"ל המכשיר הפיננסי הרווח נקרא עסקה. עסקה זה בעצם כסף שניתן חציו כפיקדון, חציו כהלוואה. זה שחצי הוא יהיה כהלוואה זה תקנה של חכמים, כדי שמי שמקבל את הכסף ירגיש עליו אחריות וידע שאם קורה משהו אז הוא מאבד את הכסף, וככה אנשים לא יימנעו מלתת את הכסף שלהם למטרות של שותפות בהשקעה. כאשר לפני כ-400 שנה, לאחר חתימת השולחן ערוך, מגיע חכם בשם רבי מנדל אביגדורס מקרקה, והוא מתקן את היתר עסקה כמו שאנחנו מכירים אותו היום פחות או יותר. הוא לא עושה את זה לבד, הוא עושה את זה בדיון רחב עם גדולי דורו, והיתר עסקה הוא בעצם מסמך חלופי למסמך של הלוואה בריבית, אבל ששם לא מוזכרת הלוואה בריבית. מוזכר שאדם שיש לו הון נותן את הכסף שלו לאדם שמתכוון להשקיע את הכסף, הם מתחלקים גם ברווחים גם בהפסדים, אלא שמה שקבעו שם זה דמי התפשרות. מה זה אומר דמי התפשרות? זה אומר שקשה להביא הוכחות בדיוק מה קרה עם ההשקעה, אם הוא לא הרוויח כמו שציפו או שאפילו היה הפסד, ואם הוא לא יצליח להביא את הוכחות או יבחר לא להביא את הוכחות, אז הוא יכול לשלם סכום מסוים שהוא דמי התפשרות, הוא בעצם בפועל החלופה לריבית בהסכם, והוא משלם את הסכום הזה, הוא פטור מלהביא את הראיות. אבל עדיין תמיד נשארת אפשרות למי שקיבל את הכסף להוכיח שהוא לא הרוויח או להוכיח שהוא הפסיד, ולהיות פטור מלשלם את מלוא הסכום שהוא התחייב עליו לפי דמי ההתפשרות. מה שקורה בתקופה מאוחרת יותר, זה בערך לפני 150 שנה בפולין, תחום הבנקאות מתפתח, וכדי לאפשר לבנק לפעול כמו שבנקים פועלים באירופה באמצעות הלוואה בריבית לרוב הלקוחות, כאשר כלפי הלקוחות היהודים הדבר יעשה בצורה מותרת, אז קובעים מצב שבו הבנק מתנהל עם הלוואות בריבית, כאשר יש מסמך שתלוי באותיות קידוש לבנה בבנק ומפרסמים אותו בציבור, נחשב כמעשה בית דין שכולם יודעים אותו, שכלפי יהודים כל ההתנהלות של הבנק היא נעשית
לפי היתר עסקה, למרות שבכל הסכם בפני עצמו זה לא כתוב במפורש. זה נקרא היתר עסקה כללי, הוא לא פרטי בכל הסכם, אלא כללי לבנק כולו. וזה מה שאנחנו עושים היום. עכשיו, למעשה, כאשר אנחנו לוקחים הלוואה באמצעות היתר עסקה ורוצים שזה יעשה בצורה שהיא ראויה לכתחילה, אנחנו צריכים לשים לב לארבעה דברים. דבר אחד זה שיש היתר עסקה באיזשהו נוסח ספציפי שהסכם הלוואה כפוף אליו. עכשיו צריך לשים לב שהאופן שבו הדברים מנוסחים הם כאלה שבסופו של דבר מבחינה משפטית ברור שהתנאים של היתר העסקה הם מחייבים ותקפים מבחינה משפטית. עכשיו, כיוון שהיתר עסקה הוא בעצם מיועד למצב של שותפות בהשקעה, אז צריך לשים לב שמי שלוקח את ההלוואה לא נמצא במצב של מצוקה כלכלית, הוא לא נמצא במצב שבו אין לו בכלל השקעות, אלא יש לו השקעות, או כרגע הוא לוקח את הכסף למטרת השקעה, או שיש השקעה שהוא השקיע בעבר, או נכס שהוא קנה בכסף הפרטי שלו, ועכשיו אנחנו מגדירים שכשהוא לוקח את הכסף, הוא לוקח את הכסף למטרת ההשקעה שיש לו, והוא יכול לשחרר כסף מההשקעה בשביל מה שהוא צריך כרגע. אבל עדיין ההיתר לקחת הלוואה בהתאם היתר עסקה הוא בגלל ההשקעה שאנחנו מגדירים שההלוואה מיועדת אליה. פועל יוצא נוסף מזה זה שהרווח הסביר שאנחנו מצפים שיהיה מההשקעה הוא יותר גבוה מהריבית שהלווה משלם כחלוקה ברווחים של ההשקעה. אחרת היתר עסקה הוא לא רציני. עכשיו בואו נראה לאיזו תוצאה מאוד יפה, משמעותית, שגם מאוד חברתית וגם מאוד נבונה וחכמה כלכלית שאנחנו מגיעים אליה. יש לנו בעצם שני סוגי הלוואות. נסתכלו כאן באמצע, יש לנו הלוואה להשקעה ויש הלוואה לצריכה. עכשיו, אם אנחנו נמצאים בסיטואציה שבה אנחנו לוקחים הלוואה להשקעה, היתר עסקה הוא רלוונטי, אנחנו מקפידים על כל הכללים של היתר עסקה, אנחנו שמים לב שאנחנו מרוויחים יותר בהשקעה שלנו מאשר הריבית שאנחנו משלמים, זה נקרא חוב טוב. לקחת הלוואות בצורה הזאת גם מבחינה כלכלית, זה דבר שהוא נחשב כדבר טוב, וזה הדבר היפה בכל השימוש באשראי בכלכלה המודרנית. אבל כאשר אנחנו בסיטואציה שאין השקעות, אדם לוקח את ההלוואה בגלל שאין לו מספיק כסף, אנחנו נמצאים במסלול של איסור הריבית, אסור לנצל את המצוקה הזאת כדי לגרוף רווחים, זה גם בעייתי להיכנס לחובות האלה. אם באמת אדם נמצא במצוקה כלכלית, מלווים אותו, מקיימים את מצוות ההלוואה בלי ריבית בצורה מודרת, אבל ריבית אי אפשר לקחת בסיטואציה שלאדם אין השקעות. אני חושב שמי שיקלוט את הנושא הזה ויקח את זה כמצפן לחיים הכלכליים שלו, מתי לקחת הלוואות, מתי לא, הוא ירוויח מזה הרבה מאוד. בהצלחה רבה וכל טוב.